מכל האירועים האחרונים שהכתירו את עצמם כעיריית הפתיחה של המחאה המתחדשת, ההפגנות של ה-12 במאי כנראה חטפו את הכתר. כחלק מיום מחאה כלל עולמי, התקיימו הפגנות בכל הארץ, מבאר שבע עד קריית שמונה. בתל אביב יצאו המפגינים לאירוע המרכזי בצעדות משכונות הדרום והתאחדו לצעדה משותפת מצומת מעריב לכיכר רבין. החבר'ה מלווינסקי כבר יצאו, אני מעריך שעוד מעט הם יגיעו לפה. ולא מצליחים לשרוד את החודש, לא גומרים את החודש, אנחנו מבקשים פתרונות. יש לנו ממשלה של 94 חברי כנסת שמייצגים את האחוז אחד, את הטייקונים ואת הבעלי הון. ממשלה של אנשים שאין לה שום תמיכה ציבורית. אנשים הבינו שמצפצפים עליהם, שלא מספיק להם לצאת לרחובות ולעמוד מול שלמה ארצי, שהגיע הזמן להפיכה במדינה הזאת. באותו הזמן בכיכר, הכל כבר היה מוכן לקראת בואם של המפגינות והמפגינים. אני לא יודעת להגיד אפילו כמה אנשים מעורבים בהפקה הזאת, בדרך כלל יש שלושה אנשים שאצלהם הכוח והם יודעים מה קורה. להאמין בבני אדם זה הבסיס להתנהלות השונה של האירוע הזה. אנחנו באמת מציעים אלטרנטיבה למציאות אחרת במדינת ישראל. בשעה 8:30 הכיכר מתמלאת באלפי אנשים. המארגנים הצליחו להוכיח שגם ללא ניהול היררכי, התקיים אירוע גדול עם דוכנים, נאומים והופעות. המסר היה ברור, על הבמה עולים רק אזרחים מהשורה. בלי מנהיגים, בלי שמות מפורסמים, אזרחי ישראל באו לכאן בעשרות אלפים. בניסיון להראות שהמחאה איננה פוליטית, המארגנים ביקשו להוריד שלטים המזוהים עם מפלגות. על שירת ההמנון בסוף האירוע והקשריו הפוליטיים הם דווקא לא ויתרו. אם אתם רוצים להעליף את הדגלים הפוליטיים שלכם, קודם תעבדו בשבילנו, האזרחיות והאזרחים. ואכן, הקריאה למחאה לא פוליטית עוררה ביקורת בקרב חלק מהמפגינים. אין מחאה לא פוליטית ואין צדק חברתי בלי יציאה מהכיבוש והפרדה מהכיבוש. וכל עוד זה לא יקרה, לא יהיה צדק חברתי, אפשר לעשות צדק חברתי רק בבית. בתחילת האירוע שאלנו מפגינים מה דעתם על הכיוון שבו הולכת המחאה החברתית. אני כבר מרגיש שהיא משנה פאזה. אני רק תמיד מוטרד מהאווירה הכיפית הזאת. כי בלי זעם לא תהיה פה מחאה, ואני לא מרגיש פה שום זעם. עוד אני לא רואה פה מחאה. מה היית רוצה לראות כשאת אומרת מחאה אחרת? מה אני רוצה? מה זה מחאה? רועשת? רועשת וכועסת ואלימה אפילו, כן. הצתת מכוניות וחלונות שבורים, כמו שרואים בהפגנות בעולם, לא היו. אבל חסימת צמתים מרכזיים ומעצרים אלימים של המשטרה דווקא כן. אבל תעצור חביבי, פרט הסדר, כל המשטרה פשיסטים. הם סימנו אותי בתחילת ההפגנה, בא אליי שוטר, צילם אותי ואז הם חיפשו אותי. את הסיסמה העם דורש צדק חברתי שנתפסת היום כקלישאה ללא שיניים, החליפה קריאה חדשה. כל העם אופוזיציה. קריאה פחות צדקנית, יותר פוליטית, שמבטאת את הזעם כלפי המחטף הקואליציוני של מפלגות השלטון. אם לשפוט לפיה, גם בקיץ הזה לא יהיה כאן משעמם.